ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, דבר נא עבדך דבר ביוזני אדוני, לאלי חרפך ועבדך כחמוך כברו. סיב צדיק מתח להם את המתרים עד הסוף. תחילה חשד בהם. אתם רגלים. אחר כך אתם באתם רואו את הרמת הארץ. כך טוב כולכם תשארו כאן, ואחד ילך ואבית את האח הקטון, שיחקור אותו, כי יד קטן מספר כל הסודות. אומרת הגמרא, שותה דינוקה בשולחן, ודעבוד ימי. השפה של התינוק ברחוב, הוא שמע מאבי, הוא שמע מאמו. פעם אחת, סדאם חוסיין עם שמו, שאל ילד אחד שמה בבגדד, אמר לו, מה אתם אומרים עליי בבית? אמר לו, אבא שלי מחלל אותך, זה מה שמחז לך. כל המשפחה, הרגע אותך. חכה, מרצנים. אז אני אביא את הבן החתן, אני אחקור אותו, אני יודע אם אתם רגלים למרגלים. כמה בליבו, נתכן כדבר הזה. מי יודע, אולי אביא מחכה לאוכל. אני אעשור את כולן, עד שיביאו את הבן החתן, אני אחקור אותו. טוב, את האלוקים אני אראה. אומנם לשבעתי בפרעה. פרעה זה בן אדם. מפחד מאלוקים שמראה את המעני, את המשפחה השלמה שם, כל המשפחה, בלי אוכל. טוב, תלכו כולכם, רק אחד לשאלה ערבו. מה שעשו בסוריה עד הזמן האחרון, יהודי שרוצה לשאת את המדינה, צריך להשאיר מישהו ערבו. פעם אחת, לכמה שנים, היו כמה בנות שהגיע הזמן בלי נשא. אבל אין להם בני זוג, חוג וגויים, אז הם עשו המסעה. אמרו שיש להם בני זוג, שמה באמריקה, זה קראו להם קלות סוריה. מה סיפר לי רבי יעקב קרא את זה בברכה? אמר למדנו בכיבוד סמכתית, משהו דומה לזה, וזה כמו דוגמה של קלות סוריה. והם עשימו את התקופה. ואחד, במשטרת רמת גן, הוא נמוך, ככה לנס. אמר לי, לא מצאתי בת זוג. אני בן 40, מה זה הייתי בת זוג? אמרתי לו, תחרתי לי עם כולם. ראתי אליהם כל יום, ותהיה נסדחה כל יום. אז ראתי שם תוך 40 יום, תמשל. הרי יש מועמת חשיר עליהם. אתה יודע, הקלה שלי נולדה בסוריה. בסוריה הגעה לאמריקה. באמריקה הגעה לארץ ישראל. ארץ ישראל הגעה לרמת גן. עוד שבועיים אנחנו מתחתנים. לא, בסדר, טוב, בסדר. זהו, אין טוב כמו זה. אז לכן, יוסף אמר, אני לא יכול להקים אותם. בואו, תחרר אותם. ואחר כך, פעם שנייה באו עם מתנות, מעט סורים, מעט דיבש, כסף משני, אולי תעיינו, קעת כסף. לא, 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 אלוקים לא חייב אותכם, נתן לכם אתמול והבטיח אותכם. תרגום של התימנים כתוב, יהב ליכון סימן, בתועה ניכון. חכם אחד, ולבעד דוח המקרא. מה סימן? איזה סימן זה? איזה סימן? תחליף על פעם. זה לא סימן, זה סימן. סימן זה מתמון. סימן מתמוני. למה? כל אחד במתחתו עושה כסף. זה לא סימן, חבר זה סימן, שום סימן. מטמון זה אוצר. אוצר, מטמון, התרגום שלה סימן. אבל כאן זה לא סימן אחת, כי במתחות לכם, כל אחד כספו בפי המתחתו. אבל כשמסענו בשלום, את הסבנת פעניה הזה, גם נתן לנו, יאה להשתקר, אולי נגלה סודות. ויש טוב, יש כאילו כל בסדר. פתאום ברגע האחרון, נסוע לבלבו משהו. אני לא אתן לרחב שלי ככה שילכו. אבל חירז אותם משהו. שם להם איזה גביע, ולך עכשיו תעקור אותם. את הגביע תשים כשהם תחת הקטון. קטון, למה בקטון? כדי שאחר כך נעשה להם פלפולים. אמרו, למה? ועשרה דבר עם הדברים האלה. איך אתם משיבים רעת החטובה? אדוני, איפה הגביע? איזה גביע? בואו תחפש. חפש, חפש, תחיל בגדול. למה הם התחיל בגדול? אדרבה, בגדול, לא מסתבר שהוא יגנו. הרי פעם ראשונה הוא כבר היה. צריך להתחיל בחתון. כי החתון לא היה פעם הקודמת. הוא התחיל בגדול בכוונה. שלא יגידו שהוא שם את זה במעקרה, שם את זה שם. לא, אני אתחפש את זה. בגדול, להיחיד, בחתון, כלה. והיום עשה גביע, והם תחת בנימין. לא יודע מה לעשות. יחרוס מנותם, חזרו שם על יוסף, ויהודה אומר לו, שמע, בוא נעשה משהו. אשר, אם עשיתו, לא, יוסף אמר להן, אשר מתחיל אמרו כך, כי לא עשיתו מעבדיך ארמית. גם אנחנו, אלינו, אלינו עבדים, כי נמצא באמת הגביע אצל הבן החתן, אמרו, איך נעשה עכשיו? באמת,
אבל הוא בעצמו אמר, אני מרכך לכם צדיק. גם אתה חידו ברכים כנו. תראו מה סייתו אלי עבד, ואתם תהיו נכים. פעם שמעתי מורי ורבי, בגיל שמולי, אור תורה, בריך זה. וזה כדי ברכים כנו. הוא המתחדה, האם אמרו, מה סייתו עבדיך עומס. אנחנו עדיין עבדים. מה כדי ברכים כנו? תראו מה סייתו עבד, ואתם נכים. אמר פירושו ככה, כדבריכם שאתם אומרים על עצמכם, כנהו. ככה אני אומר, על מי שגנב. מה אמרתם על עצמכם? ילדים לעמדים, הוא ילדים. ואתם נכים. יהודה הרגיש בלחץ גדול, כי הוא נשבע ליעקב אבינו. אמרו, אנו חייר בנו, מדיתי בחשינו, להביא אותם אליך, וסרצים לפניך, לא בלך, אותו מת. אתה עומד. וחטאתי להביא כל הימים. אז יהודה עשה את הנאום שלו. בנאום הזה פוסס את כל הברידים של יוסף. וזה כבר לא יכול לסבול. לא יכול לסבול לטפל. כי לא נתן לו משהו לחשוב. אמרו, כי איך יעלה לוי? איך פנו לברא שמשרה את אבי? ויוסף כל רגע מחכים את הארי את אבי. עכשיו אמרו שאבי יכול למות. לא יכול לסבול לטפל. איך יהודה יודע לדבר? בחוכמה, תמונה, בדעת. בהגש של אבידה, בהגש של הקרוב. בידה. שמע, בבקשה. ידבר נא עוד אחד דבר ויתאדם. אני רוצה לספר לך קצת סיפור שאתה יודע אותו. אבל תן לי לדבר. ואני חרפך ועבדך כחמוך כפרעה. אני מכבד אותך כמו פרעה. אבל יש עוד פירושים. כמוך כפרעה, כמו פעילים, וכאלו פרעה, אני מספסים עליכם. אני עוד פירוש. שאם תעשה משהו לבן ימין, יחריר לך מה שקרה לפרעה. אני שרה ימינו. הוא אומר בי, בעיני של תורה, לרעודה תקבל לך לפירושים. אבל לדבר בשפה דיפלומטית. מה עושים אלה הגדולים, מרחאות, הגדולים בעולם? ומישהו הסריר כך וככה בעבר, אמר כך וככה. אינם פרשנים בעיתונים. זה פרשנות א', פרשנות ב', פרשנות ג', פרשנות ב'. אחר כך לא, כל הפרושים מעבר. יש עוד פירוש אחר. יהודה אמר כחמוך גברו. ראשי פירש ודברה, שלושה פירושים. כל הפירושים מעבר. אם תרצה יהיו, נעשה לך, הרוג אותך ואת אדונך. אם תרצה אזהרה, תדע איך ללך משחרר לפרעה. אם תרצה כבוד, כמוך כברו, אתה מכובד בעינינו כמו ברעה המלך, לכן אני אחר בך. והוא אומר, בעל אור החיים, ומה זה דבר באוזני אדוני? הוא אומר, אם אתה מדבר, ויש שם המלך והשרים, אנשים נכבדים, ועלי על החתדרה התחיל לדבר. זה לא כבוד, אין בחוץ לדבר, כולם שומעים. אבל אני רוצה לדבר לך ישר. תהיה לי לדבר באוזניך, קרוב אליך. כי אני אומר לך דברים שלא כדאי כולם ישמעו, זה לא כבוד בשבילך. מה הדבר הזה? אתה הראשון שעשית לנו כל הבעיות האלה. אדוני שאלת עבודה למות. יש לכם אבו אח. כל אלה שבאים בשבור שבע, לא שואלים אותם. כמה אתה צריך? 20 קילו, 30 קילו, כך. שלם, זו, זו. בחיר עולה, עולה, שלמו. ואתה שואל לכם, מה אכפת לך? יש לנו אח, מה אכפת לך? שמי בתיכה אנחנו מבקשים, שמי אחותי לא תבקש, שמי אתה שואל. ואנחנו יכולים לומר לך, מה אכפת לך? היה מעשה, חוץ לארץ, יוסי, תעודת זיהות, זה לא פשוט, פה אתה, תוך יום ומיים, ויוסי דרכון, שמרח, 30 משפחות, מוכרי הרע, 3 חודשים. למה לא רוצים שהיהודים יברחו, אבל יהודים אלה מנסות שם. פעם מתנפלים ערבים, פעם בששת ימים, כמעט צרפו בתים של יהודים, צרפו בתי כנסת, צרפו ספרי תורה. אז מאז שקרה שיצא מאייר תשכ"ז עד ראש שנה תשכ"ח, 3 חודשים, ברחו 9,000 יהודים. היו שנים על יד המקום שהם מכינים דרכונים, קומיסריה במשטרה. ישנים שמה, תחלת הלילה, לחלוק ככה לזיסח שינה, וישנים. ובבוקרה שהמשטרה היא, היהודים עושים לצאת, נו, מה לעשות? אז טוב, תעשי, נו, עכשיו נגמר, אין יותר. חלן זדר, חיו בלחץ לראי. אז פעם אני עשיתי את זה, הלכתי עם אבא. אז הם אמרו, מה השם, כמה, וכולי, וכולי, וכולי. מה עובד? אבא אמר, אני פשוט את הבעיה שעובד. אמר, מה אכפת לך, מה עובד? מה אכפת לך? מה זה, מה עובד? לא, לא, חייב אין לכתוב. למה? אולי הוא גנב? אמר לו, רבי, רבי, בסדר, רבי. העבודה שלו, רבי. אבל יש לו אותו, שיחה הודעה, מה אכפת לך? אתה שאלת אותנו דבר, שלא שאלת לב אחד. ולא כאחד ממך דבר, אמר לי, סתם לא יש לכן, לכן לא יכול לבוא, ויש זיכרונים חתן.
וחיומית, ויפטר הוא לבדו לאמו ואביו היבואו, כלומר, שלא נוכל להביא אותו, גם שהוא קטן, כלומר, שהוא לא קטן, בן 30 היה. אבל החיומית, הוא נשאר לו לבדו לאמו. מה זה לאמו? הוא מפטרה. כשהוא אומר, אין לאמו אותה. לאבא יש עוד כמה ילדים, הרי אנחנו הגענו. אבל לאמא, אין יותר. יש רק אחד, והוא, ואביו היבואו, לכן לא יכול לתת לסת. ותאמר עבדיך הורידו אליי ואשים עיני עליו ותדאגו להשגיח עליו שלא יאכל שום דבר. ואמר לו, לא יאכל נערה זו את אביו. ועזב את אביו, הוא מת. יש פה ספק מי מת. הנער ימות ואבא ימות. בן עזרא דיבר. ברוך השם אומר, הוא מת על הבן. דואגים לנו שמי ימות בדרך, שהרי אמו בדרך מתה. זה כאילו מוחזק, המשפחה הזאת, האמא מתה בדרך. ואחיו הגדול גם כן, מת בדרך. ככה חשבו, תראו תורה פיוסי, ככה חשב לפחות אבו אבינו. ותאמר עבדיך אם לא ירד, לא תוסים לא לפני. למה? לא יודעים למה. חשבת בנו חינם. עלינו עבדיך אבינו גדלו דברי אדוני, אמר אבינו, שוב, שברו לנו מעט אוכל. ושום עשרה מזכן, שחנוכה מסתיים פרשת ויגש. אמר, שברו לנו מעט אוכל. המילה לנו, 86. שברו אותה, חלקו אותה לשתיים. 43. כמה נרות בדרך בחנוכה? 44. חסר לנו אחד. אז מעט אוכל. תכח מהמילה אוכל, את האות הכי מעטה, הכי קטנה. א', תוסיף 1 עם 43, תמסע 44, נרות בחנוכה. יפה מאוד. ונאמר, לא נוכל לרדת. אי אפשר. אם יש אחינו הקטון איתנו, וירדנו, אז נרד. כי לא נוכל לראות פני יש אחינו הקטון איתנו. ורב דרך אבי אלינו, אתם מכירים כשאני וילד לי אשתי. יעקב אבינו היה מחשיב את רחל זכר את הבית. רחל אשת את יעקב, ככה נאמר במקום אחר. בני רחל אשת את יעקב וסיפו בנימין. רק אשת יעקב ולאה ובלאה וזפה, לא. אם לא עקר. יעקב עבד רק בשביל רחל. ויסח אחד מיתי, ואומר אך תרוף תורף. ולא ראיתם עדיינה, יש פה קשה עצומה. אם הוא נטרף, יחכם לכל השירי אותו. אז לכן הסבירו שאבב של אלוריתים בא במקום שין, שהרבה בבין בתורה שבא במקום שין. ולא ירבה לו נשים, ולא יעשו לבבו, כוונה שלא יעשו לבבו. אך תרוף תורף, מאיפה אני יודע שתרוף תורף? שהרי לא ראיתי בעדיהן כאן מקור למה שכתב המבית. בזמנו הייתה שחת עגונה, שהרבה שנים עברו מאז שבעלה טבע בים. ולא נודע ממנו שום דבר. ועל פי ההלכה, מי שטבע בים, אשתו אסורה. עד שיועדים שראו אותו שהוא נפטר. למה? ייתכן טבע כאן, הוא הלך למקום אחר. זה דבר מוזר. אבל כתוב גמרא, נפל למים. אם יש להם סוף, אשתו מותרת. אם אין להם סוף, אשתו אסורה. למה? כמו שיש להם סוף. כמו שנפל כאן, המשך לסחוט ולסחוט ולסחוט, בגלל העבר השני והלך. ונשאר בחיים. בא רב המבית אמר, היא תשובה של בלעזר מברדון, בשוט מרן אבן העזר. שם מובאה התשובה, זה מקור במורדכי. אז יסתמך עליה. אמר, מה שאמרו חכמים, מהם שאין להם סוף, אשתו אסורה, זה זמנית. לא אמרו שאסורה לעולם. ועברו כמה שנים, נשכח זכרו, לא נשמע ממנו שום דבר. זה משהו, אמת. מרן דלחם בזה, אמר, לא. כל הפוסקים סוברים אחרת, זה הרבה זה לא מברזון לדעת יחיד, ואין לסמוך על זה. והיום הרב עובדיה עליו, שלום כותב, שאפשר לסמוך בתור סניף. אפשר לחנוך על מרן, וסתם של הרמב״ם, ופוסקים וגמרא, אבל הוא מצא שיש עוד כמה פוסקים סוברים ככה. הוא הביא את רבי חיפה לג'ד שאמר, אילו מרן היה רואה תשובת כמה ראשונים, שדעתם כמו מברדון, לפחות הם שרים את זה לספק. ועוד דבר הוא ספר רב, שבימינו, אם יש איזה חי בסוף העולם, אי אפשר שלא יודיע, אי אפשר, כל מיני דרכים. העולם היום נעשה כמו כפר אחד קטן, עולם קטן. קורה משהו בסוף העולם, אתה שומע מיד, באותו היום. חברה חברה את לי, כלי תקשורת וכל מיני דברים. אדם כותב מכתב, פעם יש לכם מכתב, מספרד למלך הכוזרים, ככה שלח רבי יהודה בן שפרות, לפני 1,000 שנה. שנה וחצי עד שהגיע המכתב. מי שרוצה לדעת מה כתב לו, שמורים המכתבים האלה. יש ספר הכוזרי, בהתחלה כתוב, אגודת נזר, אפודת נזר לראש המלאכה נפלאה. זה השיר.
כתב אותו במנחם סרוך. אחר כך התאכזר עליו הרבי חזאי בן שפרות, שם אותו בכלא, לא ידוע על מה. אבל כתב מכתב כל כך יפה. והשני עונה לו, המכתב הזה נשלח לי על ידי פלוני, שהוא מגיע למקום פלוני. ואותו פלוני הגיע לאותו פלוני. ואז שיגיע לי, ועכשיו אני עונה לך. יש חלופת מכתבים כל כך יפה. היום, לא זה לכלום. אז המכתב בפקס, בן רגע, כבר הגיע. עד שמשגעים בן אדם. מכתבים, פקסים, טלפונים, שאלות, מיילים. בן אדם, השתגעו. אלה הם כוח. הייתי עונה 10 שאלות בשבוע, עם 40 שאלות ביום. מה אני יכול לעשות? אז אני עונה כמו מברק. אומרים בחיים שיהיה בריא, כולם עונה על 100 שאלות. פעם לא כך. שאלה, שמע עליה בכובד ראש, כמה ימים, פותחים ספרים, פלפלים איזה פלפול קטן, מגיעים למסקנה. היום אין אפשרות, כל רס. אז הרב אומר, אם בעלה של האישה, העגונה הזאת, עוד אינו חי, אפילו בסוף העולם, יכול לשלוח מכתבים, ברקים וכדומה, ונדע מה. אף על פי כן, עשיתי סיפור מיוחד. היה חובר, תשמע, זמן, עד המונח על השולחן, זה שנתיים על השולחן, שהיה אחד שנעלם בצונאמי, הוא ואחותו, ואחרי שנים, דברי שהוא חי עבר מרחקים. עד שבא מישהו קשר בין הדברים, הוא עושה 90% שהוא זה, שזהו זה, לא בטוח, אבל 90% שזהו זה. הוא שכח מעצמו, שכח מההורים של ילד בן 8. אז זה יכול להיות דבר כזה, יש עושים לכאן. עכשיו, מה אפשר ללמוד מסיפור של הפרשה, שיש ראי גם למבט וגם למראה. ראי למבט, מה שאמר רק הבינו, הוא עשה אחד מתי. הוא אמר, אך תרוף תורה, כמעט בטוח, שהרי לא ראיתי בעדינה. זה כמו המבט שאומר, אם נשכח זכרו, זה משהו נפטר. אבל למעשה מה היה? יוסף היה חי, לכן מראה בית יוסף, ששמו יוסף, אמר לו, מראה היה. אפשר שעל 22 שנה פתאום יתגלה. ואיפה יתגלה? הוא מלך, שם, מלך במצרים. מדרש אומר, יעקב אבינו אומר, למה הרעותים לי? להגיד לאיש, היש לכם אח, עוד לכם אח. אמר, חריף ברוך הוא מנת בנך מלך במצרים, ואתה אומר, למה הרעותים לי? ברוך עשה לך רעות? איזה רעות עשה לך? אבל הוא לא יודע. אדם לא יודע כמה טוב אותו עושים איתו. כל רגע, בכל יום, בכל שעה, כל רגע שאדם נושם, עם 100 מיליון ערבים שונאים אותנו, כבר נותן לנו אפשרות לחיות ולנשום, להתפתח ולגדול. על אף אובמה, על אף צרפת, על אף הונגריאן. כבר אומר, אני אוהב אתכם. אהבתי אתכם, אמר השם. ראשי תיבות, א', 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 אהבתי א', אתכם א', אמר א', אמוני, התחיל ב-א' גם כן. אתם סוג א', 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 כולם בהמות בהררי א', אתם תעלו עליהם. לא צריכים להודות על זה, כולם עליהם שם רק תלונות, רק תלונות. למה אני לא ראש ממשלה? אתה ראש בטאטה, מה אכפת לך משתי? יש לך מה לאכול? די, מספיק, די. אז אומר להם, עקובינו, זה הבן היחיד שיש לי, ועשו אחד מתי. ועכשיו תקחו גם את זה, ומפני וקראו אסון, כמו שקרא לימו, כמו שקרא לאחיו, וראתם סיבתי ביגון שאול, ברעה שאול. ואתה, יהודה מדבר, כבויל עבדך אבי והנער איננו אותנו, ואתה יודע שהם קשורים ביחד, ונפשו קשורה בנפשו. והיה כראותו כן, הנער ממית. לא נוכל אפילו להסביר לו, אתה יודע למה יש חונש הנער הזה, מכיוון שהוא גנב את הגביע, וסבנת פניח החליט, שהוא צריך להישאר פה. אתה רוצה איזה יודעה ממנו, נביא לך איזה יודעה, איזה מכתב, איזה מילה, איזה סימן. אבל אבא, לא ישאל שאלות, איפה הוא מנאמין? אין בנאמין? ימות. על המקום. קראותו כננה, רומית. ואז הורידו עבדי חסיבת עבדך אבינו ביגון שאולה. אחרי שגמר את הדרוש, הוא הרגיש יהודה. יוסף חילוך שעשומה. אתה גדול שבאחים? לא. אתמול עשינו עם הגביעים, ואמרתי לכם, הבכור כבכורתו עשה כסערתו. שבניך ראובן, הריך שמעון, הרב לוי, ואתה הרביעי. מה אתה מדבר בפני כולה? אתה יודע למה אני מדבר? כי עבדך ערב את הנער מהם אביא לימור. ערב זה פועל, חמאס פתח. ולא ערב לשון ערבות, שם תואר זה ערב חמאס חמאס. כך אנחנו אומרים, במסורת של הספרדים מדורות. כל ישראל ערבים זה בזה. העולם חושבים ערבים זה מוסלמים, לא, מוסלמים ערבים, ככה צריך לומר, ערבים זה לשון ערבות. ואילו אשכנזים אומרים, ערבים, תביא לי ערב, מה זה ערב? ערב זה מתוק, ישראל מתוקים זה לזה, לא כך. לערבים,
עין שפתח ואריך חמאס. וכאן ערב חמאס פתח, זה פועל. נתתי ערבות לאבא על הנער הזה. אם לא אבינו אליך וחטאתי לאבי כולם. ואתה עוד עשה מעשית, אומר יהודה. שמע, מה אתה רוצה מהנער הזה? שאלה לך עבד, אני מוכן להיות עבד. אני מוכן להיות עבד. וכשאבוא אבא, בא לא ידאג לי, יודע, יהודה גיבור חי, לאחר לעף מצרים כולה. במדרשים כתוב שכשיוסף התחילה, לא רצה לתת את בנימין, עלו שם לאביכם, סגר את הדלת. אז יהודה שלח נפתלי, מהר, מהר, מהר. תבדו כמה שווקים יש במצרים. חזר אמרו, יש לי מעזר שווקים. אפילו נתנו להם שמות יפים. זה שוקת חמאס, זה שוק על שמות השבות נבע עצמה, שוכה יעלה, שוכה חמור, שוך זה. טוב, שמה עשתה לשבחים, איך נוכל להחריב את כולם? אבל אין בעיה. יהודה יחריב שלושה. שלושה שבחים יחריבו אותם. נשארו תשע, תשעה שבטים. כולה עלי יחריב, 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 יחריב. פתאום, אמרו, תחילו לצחוק לשחוק שהגה גדולה. והראש שם אמר, יוסף, השתגעת? מה אתה צריך את זה? שחרר אותו, עבד הזה, שחרר אותו. מה אתה צריך את העבד הזה? ויוסף, גם הרעש הזה, וגם האיומים של יהודה, אמרו, אני גיבור חיל. אני אוכל לעבוד הרבה יותר טוב ממנו. אני מעולה ממנו לכל דבר. ראשי אומר, לגבורה, למלחמה, לשמש. אם אתה רוצה מלחמה, אני מספר אחד. אני יכול להחריב לא שכם, עשרה שכמים. תן להם מקוות, גמור אותם. אתה רוצה גבורה, להרים לך מסר כבד, אין בעיה. לשמש, לשרת אותך. אז בשביל מה אתה עושה לך את הקלות, קטנצי כזה, שחרר אותו. והנער יענמה, כי איך יעלי לוי והנער ילינו. טיפן הרי ברעש של המסעת אבי, יוסף שומע ברעש של המסעת אבי, פוסס, אמר, אני עושה הכל שהבא יבוא אליי. עכשיו, הבשורה הזאת שירי בנימין איננו, הוא יחבר את קיבלי, גם אותה למקום. הוא לא יכול לסביב להתאפר לכל הנסבים עליו. הוא יקרא, הוא סוח חולש מעלי, סועך, לכם פה. אחרי שהם יעשו, אמר להם, אתה יצאים אותו. אתם באתם כאן לחפש את אחיכם, נראה לכם פוח שלכם. ככה כתוב בתוקפו של יוסף, על פי ספר הישר. ספר הישר יכול להיות, לא זוכר בדיוק מה כתוב, אבל מה שתוקפו של יוסף כתוב יפה מאוד. מענה עכשיו, וקרא לכם את אחיכם שאתם מחפשים אותו זה פעמיים. יוסף, יוסף, איפה אתה? והשבטים מסתכלים, כאן, ימין, שמאל, שזו דלת שנכנס מנסה. עוד פעם, יוסף, איפה אתה? נו, אתם לא רואים את יוסף? איפה יוסף? אני, אתה יוסף, איך אתה חנצה שאתה יוסף? איך שנה את כסותו מלבושו, מלה רמב"ן, פרשה קודם, והתנכר עליהם, הכובע של יוסף למותו ככה, הפוך, כיסה את העיניים, לבש משהו, לבש משקפיים, שלא יכולים להכיר אותו. פתאום, זה יוסף. עכשיו כל החשות הלכו. אומר חפץ חיים, אנחנו שואלים מה השאלות על הקדוש ברוך הוא, למה אנחנו בגלות, למה אנחנו סובלים, ולמה, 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 ולמה. כי יתגלה, הגאולה העתידה, אמרו, אני השם, כל החשבות הלכו. אני עשיתי לכם את הכל, תחזרו בתשובה, בדרך טובה, תפסיקו לשנוא אחד את השני, שנאת חינם הזאת שמחריבה את עם ישראל, תפסיקו אותה. הרי כל אלה ששונאי ישראל מה אומרים, אלה יש להם גם כן שמאלנים, שיהודים גם כן, שמאלנים, אומרים שצריכים להחזיר את הכל. זהו. אם לא היה אף אחד שמאלני, כולם מתכוונים לדרך אחת, גם הרומי לא הייתה מחריבה את בית המקדש. חכמים אומרים שבית המקדש שני נחרב, אולי שנאת חינם. זה אמת לאמיתה. שני אחים האחרונים של החשמונאים, אורקנוס ואריסטובולוס רבו אחד מהשני, כל הכספים של בית המקדש נתנו אותם לרומי שתכריע ביניהם, שבו כתוב את השם ולא הכריע ביניהם. רומי אמרה להם, לא אתה ולא אתה, אני אמשול, גמרנו. זה שנאת חינם. אז אמר, לעתיד אומר, אני השם, כל מה שראיתם, הכל בא ממני. תלכו בדרך טובה, ואני אשמור עליכם. תצפצפו על כל העולם. ותפחדו מהאיומים של אז אום. איך אמר פעם מישהו? אמר אום שמום. אחד הוסיף לו עין, אום שעמום. הכל דברים רציניים. למה זה שעמום? 370 מומים משבעים. שעמום. כל מביאים מהדיון תקטנות שכולם משווים פרוטו אחד, כל אחד אומרים את עצמו שלו, לא יצא להם בשום דבר. יוסף אמר להם, אני יוסף, תנחלו בבכי, וישמעו מצרים, ישמעו בית פרעה, מצריים, רוצים לשמוע, מה קורה פה? יוסף אמר להם, החוצה, החוצה, בסדר. אבל מי יודע מה הוא מדבר? תותו אוזניהם, לקיר, ושמעו את זה אומר לאחיו, אני יוסף, העוד אבי חי,
מה שאלה הזו? אמר לך יהודה, עכשיו הוא חי. אמר לך, כי איך היה ללווה, פנירי ברע, הוא חי. אז המדרש אמר דבר כל כך יפה. אמר, אתם דואגים לאבא, למה לא דאגתם לו, לפני 22 שנה, שמחרתם אותי? אז לא חשבתם, אבא, אולי ימות מהשרה הזאת. עכשיו אתם אומרים, כי איך יראה ברע שמסעת אבי, איפה הייתם עד עכשיו? הוא יכלו יחל לענות אותו, התביישו מהשאלה הזאת, אמר להם גישונה אליי. הוכיח להם שיהיו ספחים, תהיו סמנים, תהיו לדבר אתם בעברית, כפי הם דבר עליכם. עד עכשיו דיברנו מסרית, ואלה מתרגם מנשה, אתם חושבים מנשה, זה מתרגם מביא אותו מהאוניברסיטה, עלי למדתי אותו את הכל. הוא יודע עברית, הוא יודע כל השפות, הוא למד אצלי. עברית, מאיפה הוא יודע? עלי למדתי אותו. פרעה לא יודע עברית, מאיפה הוא יודע מנשה. אבל אני יוסף אחיכם, ישתלם איזה יפה, בעל התורים אומר, בכיוון זיכונים הולו, פרשת וישן, זיכונים ראשי תיבות, זרעים, קדשים, נשים, ישועות, מועד. חמישה סדרים משנה למילותו, סדר תהרות לא למילותו, סדר תהרות עמוק, לא יספקו שילמוד אותו. עכשיו הוא למד אותו לבן, שעמד בניסיון למשת פוטיפר, זה סדר תהרות, נעשה תהור, וסדר וקדוש, ורמה עכשיו אני יודע כל השם הסקטות, איך אתה יודע על זה? גישונה אליי והגשו, ראשי תיבות גאון, גימין, נון, אליפה, ששם הסכתות, אני עכשיו בסדר גמור. ואם תרצו ששם ואחת מסכתות, כשאומרים ששם בלי מסכת אבות, אין מסכת אבות, יש שם ואחת. אני, יוסף, אני כמטרה ששם ואחת. ידוע שכתוב בספרים, החכמי הגאונים נוכרים גאון, למה? כי המילה גאון כמטרה ששם. אבל ספרו מעשו שם אחת. אז אחד אמר, מעשו, שני עכשיו מסכת אחת. אחד אמר, מסכת אבות לא בא בחשבון. יש כל מיני תרוסים. אז יוסף אמר על בית כל העלם. אם תרצו ששם, הנה, גשונה אליה וגש. תרצו שם ואחת, אני יוסף אחיכם, יוסף סדיק, היה סדיק גדול מאוד. עד היום, אף אחד מהשבטים מוכרה סדיק. אפילו האבות, מוכרה מסדיקים. אברהם אבינו, יוסף, יוסף הסדיק, שזכותו תעמוד לנו כל ישראל. הסיפור מספר הישר אמיתי. הרמב"ן אומר, אם נרצה להאמין בספר נחמות בני יעקב, כלומר לא בטוח, לא ידוע אם זה אחד מהמדרש, אבל סגנון שלום מיוחד ממנו, סגנון העברית כזאת, אין כמוה. אז יכול להיות ספר קדמות. אה, לבי אנחנו מחשבים.